שלום. אנו שמחים לארח אתכם בטיסה זו של אל על במטוס בואינג 747-400. צוות המטוס, הקברניט, טייס המשנה, מנהל השירות בטיסה וצוות הדיילים אחראים לבטיחותכם ועומדים לשירותכם. הנכם מתבקשים להישמע להוראות הצוות. Bagage og andre effekter, der ikke tilhører dem selv, må ikke nedbringes på flyrejsen. En overtrædelse af dette kan bringe flysikkerheden i fare. יש למשוך במסכה כלפי מטה ולהצמידה לפנים כשהיא מכסה את האף, הפה וסרט הגומי סביב הראש. התאימו את המסכה למידותיכם ונשמו בחופשיות. החמצן ממשיך לזרום גם כאשר השקית אינה מתנפחת. אם נוסע איתכם ילד או אדם הזקוק לעזרה, לבשו תחילה את המסכה שלכם ורק אחר כך תעזרו לאחר. מתחת למושב או בין שני המושבים נמצאת חגורת הצלה מתנפחת. בשעת הצורך יש להוציא את החגורה ממקומה. לבשו את החגורה מעל הראש והשחילו את הידיים מבעד לרצועות. התאימו את החגורה למידותיכם. בפתח המטוס נפחו את החגורה במשיכה בלשוניות האדומות. אם החגורה אינה מתנפחת, נפחו אותה בנשיפה בצינוריות הניפוח. החגורה מאובזרת בפנס ובמשרוקית. במטוס שלנו יציאות, 5 דלתות בכל צד של המטוס ו2 בסיפון העליון. היציאות מסומנות באופן בולט. אנא עטרו עתה את היציאה הסמוכה למקום מושבכם. זכרו שהיא יכולה להיות מאחוריכם. ברצפת המטוס מותקנת תאורת חירום שתוביל אתכם אל הפתחים המסומנים אשר נפתחים בידית ומצוידים במגלשת מילוט מתנפחת. במקרה של נחיתת חירום ובהנחיית הצוות, עליכם לעבור לישיבה מוגנת. מידע על התנוחות המומלצות ומידע נוסף מופיע בדף הנחיות הבטיחות בכיס המושב שלפניכם. אנו ממליצים לכם לעיין בו. בשם אל על, הקברניט והצוות, שתהיה לכולנו טיסה נעימה. אל על, הכי בבית בה. גבירותיי ורבותיי, שלום. אנו שמחים לארח אתכם בטיסה זו של אל על במטוס בואינג 747-400. צוות המטוס, הקברניט, טייס המשנה, מנהל השירות בטיסה וצוות הדיילים אחראים לבטיחות.